יקיר, יאללה, יקיר! יאללה! הוא לא יעשה את זה. קובי, דחוף אותו, קובי! לא, אל תחור. תגיד לו היה כיף, תגיד לו היה כיף. לא, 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 תגיד לו לא. אמרתי לך, יאללה. יקיר, אין לו חשוב, יקיר, אל ת... אני לא יודע זה חושב. הוא לא חופר. תשחקו אותו, נו. פחד. נו, הנה, סבתא שלך, נו! נקפוץ כבר. אל תסתכל למטה, אל תסתכל. יאללה. בוא לבוא. בטח, בוא תצא, בוא. יקיר, הראש לך דם, יקיר. בוא, בקיצור, בוא. פה. איך היה? תסתכל על הרצפה שלך איזה כיפות ים. תסתכל באמת שלא לך לכיפות. אז זה מחלישים, אחרי שערו לך. יש פקח, סמר, יש פקח, יקיר. יקיר, תזר, יש פקח. זה לא מפחיד בכלל.